שאת מחבקת מתוך הלב ליבך מספרת צרות של פעמיות שנפלטות כסף של בית"ר ירושלים משחק ברגש הלילה להשיג את השוויון כאן חוגגת בית"ר ירושלים חוזרת 1-1 עדי יונה כובש משחק ליגה השני ומחותרת עד בכל צבעי הקשת ברק או חמה קש יוקדת לא מסוגלת לכדור עכשיו למרוג'ו זו מסירה אדירה תראה זה לא האיש שמחלק את הכדורים עכשיו בשבילי מסירת זהב אחת כשארז שועה מכניס את זה ליונה שעובר את השוער הרמן אבל מפעילה את יונה ואת שועה ושועה הולך אל השער מפה מה תגידו על זה? ירדן שועה בשער אדיר 2-1 לבית"ר ירושלים אחד השערים היפים ביותר שנראו כאן בעונה הזאת הכדור משתחרר לו מהרגל לירדן שועה ואין אף אחד שיכול לעצור אותו רק הרשת טוב, שועה מצליח להשתלט הרבה איזה יופי של כדור עכשיו עדי יונה מחזיר את זה לשועה, לא מצליח, אבל וואו, איזה גול! ישראל נסור! איזה גול נסור! מוזיקה יפיסונית ואיך אפשר עכשיו לא להביט